לאחרונה יצא לי להרצות כמה פעמים לצוותים רפואיים על התמכרות לאוכל. הרציתי בכנס לטיפול בהשמנה, אני גם מרצה בפני צוותים של מרפאות סוכרת ומרפאות לטיפול בהשמנה. ודרך הכנסים האלה והפגישות האלה אני גם נחשפת המון למחקרים החדשים שיוצאים על תרופות חדשות לאיזון סכרת, לירידה במשקל, שזה באמת, יש היום תרופות שבאמת מביאים סוג של בשורה חדשה לכל הנושא של איזון סכרת והשמנה, כי אלה תרופות חדשות שפועלות בצורה שלא היה קודם, על כל מיני קולטנים שלא היה קודם. ולכן מאוד מאוד חשוב לי, בתור מטפלת בהתמכרות לאוכל, למסור מסר לאלה שמכורים לאוכל. קודם כל, בתור אחות, וגם מי שעבדה בעבר בתעשיית התרופות, אני לא נגד תרופות להשמנה, לטיפול בהשמנה, או לאיזון סכרת. אני גם לא נגד הניתוחים של קיצור קיבה. אני חושבת שבמקרים רבים זה יכול לתת לאנשים איזשהו מענה שאולי היה להם הרבה יותר קשה לולי הדברים האלה. אבל, וכאן האבל המאוד גדול, במיוחד לאלה שמרגישים שהבעיה שלהם זה התמכרות למתוקים, לבצקים, למזונות ההיפר מעובדים אלה, חייבים לדעת שהדברים האלה, התרופות, אפילו הניתוח, אלו קביים, אלו משהו שיכולים לתת איזושהי הקלה של הסימפטומים לזמן מוגבל, והוא יהיה זמן מוגבל במיוחד אם לא עושים איזשהו שינוי מהותי לצד הטיפול הזה בתרופות או בניתוחים. וזה נורא נורא חשוב. ואני חייבת להגיד לזכות כל הדוברים ששמעתי בכנסים האלה ובפגישות האלה, שכולם אומרים פה אחד ששינוי באורח חיים הוא הטיפול היעיל ביותר, הנכון ביותר, וזה גם חייב לבוא לצד התרופות והניתוחים האלה. אבל במיוחד לאנשים שהבעיה שלהם התמכרות, הם צריכים לדעת אפילו הימנעות, שבאמת הימנעות זה מהמאכלים שגורמים לחוסר שליטה או לכמיהות, זה מצוין וזה חשוב, והרבה פעמים במיוחד אני אומרת לדוגמה ללקוחת שלי, אולי תרופות או ניתוח יכול לעזור לכם להימנע, כי ההימנעות זה באמת הפתרון הפיזי הטוב ביותר לטיפול בהתמכרויות, או להימנע כמה שניתן. אבל אפילו הימנעות, רק הימנעות בפני עצמה, זה לא מספיק. זה חייב לבוא לצד איזשהו תהליך פנימי מאוד משמעותי של שינוי מערכת היחסים עם אוכל, של שינוי המיינדסט, כן, לעשות את הסוויץ' בראש באמת. מה זה לצ'פר את עצמי? מה זה אוכל טוב? מה זה טעים? מה זה אוכל שהוא טוב בשבילי? כן, ואיך אני מתנהלת בתוך החברה והעולם, אם אני בכל זאת אוכלת בצורה קצת שונה, לצאת ממנטליות הדיאטה הזאת של קודם כל לתלות הכל בירידה במשקל, ההצלחה, הכישלון, הערך העצמי שלי, רק באיזשהו מספר על המשקל, ודבר שני באמת לעניין הזה של כאילו להיכנע לשטיפת מוח הזאת שכאילו כולם חייבים ללמוד לאכול את הכל במידה. זה שטויות. אז לכן המסר שלי היום בציפי לייב השבועי הוא תרופות, ניתוחים, אפילו הימנעות פיזית. הדברים שעוזרים להרגיע את הסימפטומים או את התסמינים הפיזיים של ההתמכרות, שזה הכמיהות והחוסר שליטה והרצון לאכול עוד ועוד ועוד, זה לא דבר רע, זה מצוין, זה דבר טוב. גם התרופות יכולות לעזור בדבר הזה, אבל חייבים לשים אותם במקומם הנכון, שזה איזשהו אולי קביים או פתרון זמני, שיכול לעזור תוך כדי שעושים תהליך פנימי של שינוי מערכת היחסים עם עצמנו ועם האוכל. כאלו שתי מערכות היחסים שלא משנה איפה נהיה, לאן ניסע, באיזה מצב בחיים אנחנו, הם נשארים איתנו. וזה המערכת יחסים שלי עם עצמי ועם האוכל. אז תזכרו, אם אתם באמת באמת רוצים שינוי משמעותי שיחזיק מעמד לאורך זמן, זה חייב לבוא עם איזשהו שינוי פנימי משמעותי. ואם אתם רוצים לעבור תהליך כזה של
ללמוד, להיגמל מהמתוקים והבצקים וכל המזונות ההיפר מעובדים הממכרים האלה, לצד תהליך משמעותי של שינוי של הדיבור הפנימי ומערכת היחסים עם האוכל, אני מציעה לכם ללחוץ על הכישורים שנמצאים בצמוד ל-CP Live של השבוע. שיהיה לכם המשך יום נפלא, שבוע מקסים, ואנחנו ניפגש כאן שבוע הבא ב-CP Live.